ברוכים הבאים לשיפטה. אם אתם מגייסים את התכנים, נראה לי שכדאי שתתחילו להכיר את המקום. זה השי ג' הראשי, כאן נכנסים ויוצאים. זה החלק הכי שמח בשבוע, תלוי באיזה צד אתם נמצאים. זה החדר האורך שלנו, ככה הוא נראה בחוץ. זה בואו נאכל פה גם בוקר, גם צהריים וגם ערב. ככה הוא נראה בפנים, תמיד יש פה אוכל של אוכל. פה זה המקום הכי משולם בשיפטה, אפילו יותר במטבח, הנשקייה. פה תקבלו את הנשק בפעם הראשונה. וכל זה הגורים שלכם, ככה נראים בחוץ. כמו שאתם רואים, יש לנו מיטות חדשות, ארוניות חדשות. חדר עצמו עבר מסדר בוקר, אז הוא מסודר לגמרי. רק תראו שאתם שומרים עליו ככה. זאת המרפאה שלנו, היא אחלה, אבל תנסו להגיע כמה שפחות. זה הסומו התוארי שלנו. כאן אנחנו מגיעים לפני שאנחנו עובדים לשטח ומתרגלים פגזים אמיתיים. בעצם הורדנו את הקנה, יש פה משילה. בעת הירי, אני מפילה אותה מהמגש פה וגורמת לנו לתרגל בעצם ירי חי. טוב, אלה המקומות שאתם צריכים לראות לפני שאתם מגיעים לשיפטה. אני מאחל לכם גיוס נעים ותזכרו, אין לשיפטה.